א', אני אוהב, כתבה ריקי זקן. א', אני אוהב, ואחר כך כל היתר. א', ראשונה, אני אוהב, תמיד בהתחלה. א', אהבה, היתר אחר כך בא. בא גם דה וה. אבל א', אני אוהב, ואחר כך כל היתר. קוראים לזה שמחה, כתבה ריקי זקן. כשהפה מחייך, גם העיניים מחייכות, גם האף פתאום שמח, האוזניים גם שמחות. כי כשהפה מחייך, כל הגוף מצטרף. חה חה חה, קוראים לזה שמחה. כשהפה מחייך, גם השמש מאירה, גם השמש שמחה, כאשר אתה שמח. כשהפה מחייך, הרגליים רוקדות, ידיים מחבקות, ורואים לך את הגומות. חה חה חה, קוראים לזה שמחה. החיוך שלך, כתבה ריקי זקן. תראה את החיוך שלך, איך הוא זורח. כתוב לך על המצח, אני ילד שמח. תראה את החיוך שלך, איך הוא פורח, מטיב לסביבה, מעורר אהבה. כתוב לך על המצח, אני ילד שמח. תראה את החיוך שלך, איך הוא מאיר, מנצח על התא, פוצח בשיר. החיוך שלך שווה, החיוך שלך שווה. כתוב לך על המצח, אני ילד אוהב. יש לי לב, כתבה ריקי זקן. יש לי עיניים להביט בבריאת העולם, ביופיו של עולם. יש לי אוזניים לשמוע מנגינה.
יש לי לב להרגיש את המנגינה היטב. יש לי ראש חושב, היודע לחשב. יש לי אצבעות רכות, ללטף כל פרח. יש לי פה צוחק, כאשר אני שמח. יש לי אהבה, היא נמצאת בכל מקום, בעיניים, באוזניים ובין האצבעות. בבריאת העולם, ביופיו של עולם. קל לאהוב, כתבה ריקי זקן. כשאני אוהב זה קל, אני לא חושב בכלל. וכשאוהבים אותי זה משהו אחר. זה הופך את האהבה לדבר גדול יותר. וזה קל. כי כשאתה אוהב, אוהבים אותך. ולא חושבים בכלל. החתול של מאיה, כתבה ריקי זקן. מאיה סיפרה לזיו שיש לה חתול חדש. זיו סיפרה לרב. מאיה קיבלה חתול במתנה. רז סיפרה לדנה שיש למאיה חתול חדש ומיוחד, יפה במיוחד. דנה סיפרה ליובל שהחתול שיש למאיה הגיע מחוץ לארץ. ויובל סיפרה לטל שלמאיה יש חתול מטולטל. טל סיפרה שזה חתול סיאמי בכלל. מאיה הזמינה את כל החברות לבוא לראות את החתול החדש שלה. גור קטן, יאללה לני, יאללה לן. והוא בא לו לבד, הוא בחר בעצמו שהבית של מאיה יהיה ביתו. יום של שיר,
כתבה ריקי זקן. יום בהיר, יום של שיר, סמדר פתאום הגיע בלי להזהיר. סמדר אוהבת לדבר על העולם, אני אוהב גם, אבל היום יום בהיר. והיום מתחשק לי רק לשיר. לא היום, אמרתי לסמדר, היום לא מדברים, היום אנחנו שרים. סמדר קצת נעלבה, נתתי לסמדר חיבוק של אהבה גדול כלבבה. יום בהיר, יום של שיר, אני וסמדר פגשנו את כפיר. וכפיר אוהב כל דבר להסביר, אני אוהב גם, אבל היום יום בהיר, והיום התחשק לי רק לשיר. אמרתי לכפיר, היום לא מסבירים, היום אנחנו רק שרים. וכפיר קצת נעלב, הסמדר התקרבה ונתנה לשנינו חיבוק של אהבה גדול כלבבה. יום בהיר, יום של שיר, אני וסמדר וכפיר בשביל אהבה צועדים ושרים. ענן צחוק, כתבה ריקי זקן. רוח הביאה, ענן עד פה. רוח הורידה, ענן לחלון. אמרה ביי ביי, נשבה רחוק. השאירה, ענן צחוק. הצצתי, לא ידעתי, עם הענן, ידידותי. לא הייתי בטוח אם הוא ענן חובר, הוא מביט בי, אני מסתתר. ענן בחלוני, נותרנו לבד, הענן ואני. והרוח הלכה, מי יגיד לי מי, האם הענן שנשאר פה עם מי? האם הוא ידיד או שמא כועס? שהשאירה אותו פה הרוח ונשבה לה למקום אחר. הוא מביט בי, אני מסתתר. אני ואין אני על עדן חלוני, מתחבאים ויוצאים אחד אל השני. והופ, קפצנו שנינו, עכשיו שנינו התופסים. הרוח השאירה ענן צחוק, וכעת שבה רוח מרחוק. שב הרוח אל ענן, אמרה היי היי, הגיע הזמן. איף הרוח ענן למרום, ביי ביי ענן, שלום.
שאני שמח, מאת ריקי זקן. ככה אני כשאני שמח, נמתח לי הפה כמו חצי ירח, והעיניים נוצצות כמו כוכבים. ככה אני כשאני שמח, עד עננים. אני שר ורוקד לבדי ועם חברים. כן, ככה אני כשאני שמח, כולם יודעים. שיר שמח, שיר צוער, בואו יחד נתגלגל. נמחא כפיים, נשמח עד השמיים. ככה אני כשאני שמח. בחירות, כתבה ריקי זקן. ניצוץ של הבנה, פרי של חוכמה, אני בוחר באהבה, אני בוחר בנשיקה חביבה. להיות חופשי ומוגן, לחבק את כל ילדי הגן. אני בוחר בחבר, אני בוחר לחבק גם את האחר. חושב שהוא אחר, אולי האחר הוא אתה, הוא אני. כולנו אחרים, שונים אחד מהשני. כולנו אחרים, בוחרים בחיוך, לשיר שירים, בשפות מוכרות ובשפות זרות. שפת אם אחת, לאהבה בין כל השפות. בעולמנו הגדול, המסתובב, בגופנו הקטן, בתוך כל לב. ישנו אדם עם חלום, בוחר בשלום. אהבה עם מחשבה טובה, כתבה ריקי זקן. אני אוהב אותך מפריז עד ירושלים, ואני אוהבת אותך כפליים. אני אוהבת אותך עד הכוכבים, עד השמיים. ואני אוהב אותך, ואני שמח. אני אוהב אותך עד הירח.
ואני אוהבת אותך לנצח. אהבה היא מחשבה טובה, אהבה בין ידידים היא מיוחדת. אהבה בין ידידים, אהבה ולא אחרת. אהבה היא מחשבה טובה ונהדרת.